אולי זה לא היה מספיק ברור? אולי יש כאלה שהתבלבלו? אני רוצה להגיד את זה בקול רם. בקול רם. אני. אני לא מחליט כלום. אני לא מחליט. אני לא מחליט מתי יהיה סקס. פוטה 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 פוט. אני לא מחליט לאן יוצאים לחופש. איפה נעשה את החג? אני לא מחליט. ולמה? כי לא אכפת לי. לא? אכפת לי. לא אכפת לי. לא אכפת לי לאן אצא. לא אכפת לי שגם בעלה מגיע. את יודעת מה נאכל היום בערב? לא אכפת לי. תחליטי את. ותני לראות טלוויזיה בשקט. קולקציית השלטים החדשה לחורף. אנחנו בוחרים מול מה אנחנו נוחרים. ושאני החליט על כל השאר. מאמי, באיזה שעה צריך להיות שם? כן. קאט. יצא טוב, משה. לא אכפת לי.